אוקיי. טוב, אז ערב טוב לכולם, ותודה לכל מי שעלה ועלה בזמן. אז נכבד אתכם וגם נתחיל בזמן. טוב, אז אני אתחיל קצת להציג את עצמי, חשוב לי שקצת תשמעו אותי לפני שאני צוללת לכל העניין של העסק, ושתבינו על מה מדובר. אז קודם כל אני אתחיל ממני, לי קוראים רבקה, אני בת 24, אני עצמאית ובתחום שלי מאמנת כושר. יש לי סטודיו כבר 5 שנים, סטודיו בבית, ובעצם אני הצטרפתי לעסק לפני שנתיים. בהמשך ככה אני אפרט יותר, אבל באמת אחת הסיבות שהצטרפתי, ואולי חלקכם תוכלו להזדהות איתי, עצמאים, שכירים שיש כאן, שבאמת הייתי בסוג של, במטריקס כמו שכולנו נמצאים, במרוץ העכברים שכולנו נמצאים, בלחץ הזה הייתי מאוד מאוד שחוקה, הייתי עובדת קרוב ל10 שעות ביום, ועבודה שהיא פיזית, נוסעת ממקום למקום, וכל הזמן מנסה לייצר עוד הכנסה ולראות איך אני יכולה לייצר עוד הכנסה, ותמיד זה היה נגמר במשוואה הזאת של זמן שווה כסף, איך אני רוצה להרוויח יותר כסף, אני צריכה לעבוד יותר שעות. ובנוסף, שאני לא נדבר על הקורונה ועל המבצעים שהיו, שכל פעם משהו שמגיע או בעיות בשוק העבודה, ומה שנקרא היה שובר לי את הכנפיים, וכל פעם הייתי מוצאת עצמי שוב באותה בעיה. אז אני אקצר לכן, כי בהמשך גם תהיה את העדות של שירי שתשלים את מה שאני הולכת להגיד. היום אחרי שנתיים בעסק, הרבה דברים השתנו אצלי, כמובן גם בפן הכלכלי, שמבחינתי זה הפן השולי, כי אני קיבלתי כל כך הרבה דברים, מעבר לזה שאני מרוויחה כמעט את אותו הדבר, רק עובדת חצי מהזמן, ממצב שהייתי עובדת קרוב ל10 שעות ביום, אני עובדת הרבה פחות, קרוב ל4-5 שעות ביום, עם יום חופשי בשבוע, בעצם איכות חיים, מעבר לכל המינוף וההתפתחות שאני מקבלת פה, והעבודה עם נשים בצוות, ומכל מקום, שנה שעברה הייתי בחו"ל 3 פעמים בעסק, פשוט בא איתי לכל מקום. אז יש פה המון יתרונות שאני לא אצליח באמת לפרט את כולם, ותבינו את זה גם תוך כדי הזום, אבל אני מודה על היום שהצטרפתי לעסק הזה, ובאמת כמו שאמרתי קודם, לא רק בפן הכלכלי, אלא יותר בפן האישי, בפן של ההתפתחות האישית. אז זהו, זה קצת מהסיפור שלי, ועכשיו אני אשים לכם מצגת. רגע, תגידו לי, סמנו לי ככה, שירי סמני לי שאתם רואים במסך מלא, רק רגע. אותך אני רואה, רואים במסך מלא? יופי, בסדר גמור, נזיז אותך קצת צד הזה. טוב, אז באמת אני אתחיל ככה מהבסיס, ולפני שאני צוללת אני באמת רוצה להתחיל לדבר בהמשך למה שאמרתי עכשיו על היתרונות ומה שזה נתן לי בעסק הזה, ולדבר איתכם היום, שכבר היום אתם יכולים לקבל החלטה ולהצטרף לעסק ולעשות שינוי בחיים שלכם לטובה, ולא רק בפן הכלכלי, אלא בהמון תחומים אחרים שאני אדבר עליהם פה. ובאמת העסק הזה נותן המון המון דברים, אבל משהו שבאמת לפני שאני צוללת לכל היתרונות, בא לי לדבר קצת על הדברים שרשומים לכם כאן מול העיניים, שזה קודם כל הגמישות. ומבחינתי גמישות זה קודם כל זה שהעסק הזה משתלב בחיים שלנו. אחר כך גם תבינו איך תוך כדי החיים, אם זה אנחנו שכירים ואנחנו יכולים לשלב את זה תוך כדי העבודה, אם זה אימהות חד-הוריות, אימהות לילדים, גם גברים כמובן, גם עצמאים, כולם יכולים לשלב את זה פשוט תוך כדי החיים. אם זה שעה ביום, שעתיים ביום, 4 שעות, כל אחד משקיע את הזמן שיש לו, כמובן שההכנסה תהיה בהתאם, אבל הכוונה היא שזה גמיש, אין לכם שעות עבודה, אין לכם בוס על הראש, באמת העסק הולך אתכם לכל מקום, שזה גם יתרון ענק, ולא רק לחו"ל, אלא אם אתם הולכים עכשיו לשים את הילדים בחוג, ומה שנקרא שעה עכשיו תקועים שם, אז אתם יכולים בעצם לעבוד מהנייד, עסק שהוא גמיש, איתכם בכל זמן, בכל מקום. עצמאות, שזה משהו שאפשר לפרש אותו להמון מובנים, אבל אני יכולה להגיד שמה שמדבר אליי, זה קודם כל כמובן שאני יכולה לנהל את הזמן שלי איך שבא לי להחליט מתי אני עובדת, לפעמים עם הצוות, לפעמים אני רוצה לעבוד לבד, וכמובן זה שאני לא תלויה במשברים, כמו שהתחלתי לדבר קודם, הקורונה שבאה ופשוט שיתקה את כולם, אם זה המבצעים והמלחמות ובעיות בשוק העבודה, בעיות עולמיות וכל כך הרבה דברים שפשוט מוציאות אותנו מאיזון, ואני יכולה להעיד באופן אישי שאנשים מהמעגל הקרוב שלי, שפשוט איבדו את מקום העבודה שלהם אחרי 20 שנה, במקום עבודה שנחשב בטוח בימינו,
שזו אחת הבעיות הכי גדולות היום, שבאמת כבר שום דבר לא בטוח, גם העבודות שהכי נחשבות, באמת לא בטוחות. אז זה מבחינתי אחד הדברים שהכי ככה, אותי לפחות שכנע, באמת החוסר יציבות הזה שכל הפעם, גם לשכירים וגם לעצמאים, לי זה נתן פה ביטחון, שיש לי עסק שלא תלוי בשום דבר חוץ מבי. קודם כל, גם העניין הזה של ללא תקרת זכוכית, ועל זה אתם תבינו בהמשך למה אני מתכוונת. אבל זה לא שאפשר להרוויח פה, לשבת רגל על רגל ולעשות 20,000 שקל בחודש. כמובן שלא, וכמה שתתחייבו פה ותיתנו פה, ככה זה יתבטא גם בהכנסה שלכם. אבל יש לכם פה את כל המעטפת, את כל הכלים, ואין לכם הגבלה לכמה אתם יכולים להרוויח, ולכן גם יש פה באמת נשים וגברים ואנשים מכל הרקעים, מכל הגילאים, כל סוגי ההכנסות, מ-1,000-2,000 שקלים לעד 100,000 שקל בחודש ויותר. אז באמת זה עסק שמאפשר לנו לשבור את המשוואה הזאת של זמן שווה כסף, או אפילו שכירים שנמצאים בעבודות בתפקידים בכירים שמרוויחים משכורת מאוד יפה, אבל כל הזמן נמצאים באיזושהי תקרה שהם לא יכולים לעבור אותה בעצם. וכמו שאנחנו יודעים במדינה הזאת, גם למי שנמצא במעמד הביניים וגם למי שנמצא במעמד הגבוה, עדיין ככל שאנחנו מן הסתם מרוויחים יותר, ככה גם ההכנסות שלנו, סליחה, ההוצאות שלנו גדלות, ועדיין קשה לסגור את החודש. ופה בעצם אנחנו יכולים להרוויח יותר מהזמן שלנו, מהזמן שאנחנו יכולים לתת. והכי חשוב שבאמת כל אחד יכול לעשות את זה, וכשאני אומרת כל אחד, העסק יכול להתאים לכולם, אבל לא כולם יכולים להתאים לעסק, ובסוף אני גם אדבר למי זה מתאים. אבל באמת חוץ מטלפון, וי פיי, ושתהיו מעל גיל 18, אתם לא צריכים פה כלום. יש לכם את כל הכלים, אתם לא צריכים ניסיון קודם, אתם מקבלים פה פשוט הכל. אז ככה זה איזשהו בריף קצר לפני שאני מדברת על החברה ובעצם על התחום הזה. לא יודעת מי מכם יצא לו לשמוע על שיווק רשתי, שיווק שותפים וכל היתרונות שיש בזה. יכול להיות שחלק העניין של השיווק או הרשתי קצת מרתיע אותם, ואני רוצה רגע לדבר על זה, כי אני יכולה להעיד באופן אישי שגם אני עד לפני שנתיים, מעבר לזה שהיום אני בן אדם אחר, ההתפתחות שלי, הביטחון שלי, הכל עליו, ובעיקר בזכות העסק הזה, אני גם הייתי מאוד רחוקה מרשתות חברתיות וממחירות, ובכלל שיווק היה רחוק ממני. להפך, הייתי משקיעה המון המון כספים על קידום ממומן ועל שיווק ועל קורסים, בעצם כדי לעשות את זה. אז בעצם מה זה שיווק רשתי? אני לא אצלול לזה, כי אני רוצה דווקא לדבר באמת על העסק, על החברה הזו, אבל אני כן אגיד שזה עסק שבאמת שמבוסס גם, כמו שאתם רואים פה, על מערכות יחסים עם אנשים, המלצות. בסוף יש אנשים שיראו את זה כמחירה, נכון, יש פה מחירה ישירה בסופו של דבר, אבל אנחנו באמת באמת משתפים חוויה, אנחנו מפיצים בשורה, שאי אפשר לא לבשר אותה, ועוד מעט תבינו גם למה. ומעבר לזה שהיתרונות של השיווק הרשתי, שכמו שהתחלתי לדבר קודם, שזה עסק שאתם לא צריכים משרד, אתם לא צריכים לשלם שכירות, אתם לא צריכים לקום בבוקר ולנסוע חצי שעה לעבודה ולחזור. זה עסק שלרוב, לא אומרת לרוב, לא כל החברות, אבל לרוב ההשקעה היא מאוד מאוד סמלית וקטנה לעומת מה שאתם מרוויחים כאן. לא רק הכסף, אלא מה שאתם מקבלים. אז באמת יש המון המון יתרונות לשיווק רשתי, אבל זה ככה העיקר, וכמובן שאפשר למנף את הזמן שלנו. אני התחלתי להגיד בהתחלה שאני הייתי כל הזמן חושבת איך אני יכולה להגדיל את ההכנסות שלי, וכבר הייתי עובדת קרוב ל10 שעות ביום, סופ"שים ושבתות, ובעצם פה יש לי את האפשרות למנף את הזמן הזה. זאת אומרת, בזמן שאני בישראל ישנה, בסדר? אז בנות בצוות שלי במקום אחר בעולם עובדות, אז ככה אני בעצם יכולה למנף את הזמן שלי, וזה רק דוגמה אחת קטנה. אז באמת התחום הזה, אם אחר כך אתם מתעניינים, לכו תקראו עליו, ויש כל כך הרבה דברים, ואני אפילו אוהבת להגיד שזה באמת העסק של המאה ה-21, כי אנשים שפשוט לא מבינים את זה עכשיו יבינו את זה אומנם בעוד 5-10 שנים, אבל העולם פשוט הולך לשם. אז קצת על החברה, ואז קצת אני אשתף אתכם באיזושהי עדות של אחת הנשים שנמצאות פה בזום. אז קצת על החברה הזאת, מי זאת, בעצם אנחנו, קודם כל אני אתחיל ואגיד, גם אני זכיינית בעצם של החברה. החברה הזו נקראת ג'וספלה, זו חברה מאוד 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 ותיקה, שקיימת כבר מעל 5 עשורים בעולם. בארץ היא הגיעה לפני 12 שנים בערך. החברה בעצם עונה על שני צרכים מאוד מאוד בסיסיים,
שכמו שאמרתי קודם, הם תמיד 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 יהיו רלוונטיים. שום משבר, לא קורונה ולא מלחמה, שום דבר לא עוצר את זה. כי יש לנו כאן את הבריאות, שזה משהו שתמיד יהיה רלוונטי, ואפילו ככה בקורונה, הייתה אחת השנים שהחברה הכי פרצה והכי הצליחה, בעצם כי אנשים הזדקקו לדאוג לבריאות שלהם, פחדו על החיים שלהם, מה שנקרא, ובאמת יש פה, עוד מעט תבינו בעצם למה, יש פה מוצר שהוא מאוד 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 איכותי, ולא סתם הוא כבר רץ מעל 50 שנה. מעבר לזה כסף, כסף זה גם משהו שתמיד יהיה רלוונטי לכולם, תמיד נזדקק לכסף, נזדקק, אני לא אוהבת את המילה הזאת, אבל תמיד נצטרך לייצר עוד הכנסה, במיוחד, במיוחד במדינה שלנו, שהכל, לא רק במדינה שלנו, אבל בעיקר שהכל הולך ורק מתייקר, הרבה דברים כמו שאמרתי לא יציבים פה, וכסף תמיד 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 אנחנו נצטרך, ובאמת היום מאוד מאוד קשה להתפרנס במדינה הזאת משתי משכורות, משכורת אחת, לא משנה, ואנשים צריכים לדאוג לריבוי מקורות הכנסה. והחברה הזאת בעצם עונה על שני הצרכים הבסיסיים האלה, היא עובדת ביותר, זה אומנם לא מעודכן, כתוב פה 30, אבל היום לדעתי כבר יותר מ-34 מדינות ברחבי העולם, ככה שהתחלתי להגיד קודם שזה עסק שהולך איתכם לכל מקום, לא רק שהוא הולך איתכם לכל מקום, אתם גם יכולים בעצם מה שנקרא לפתוח סניפים במרכאות בכל העולם. החברה הזאת עובדת כבר המון המון שנים באירופה, וגם עכשיו התחיל בדרום אמריקה, אז ככה שיש לכם אפשרות באמת להתרחב גם בפן הבינלאומי. וזו חברה שגם פה זה קצת לא מעודכן, זה 12 שנים בארץ, באמת מאוד מאוד יציבה, יש לה מעל 47 מחקרים קליניים על המוצרים שלה, גם בארץ וגם בעולם יש שחיינים מכל הרקעים כמו שהתחלתי להגיד, אם זה שכירים, עצמאיים, מבוגרים, צעירים, מכל הקהילות, באמת חברה מאוד מאוד מיוחדת. ורגע לפני שאני ממשיכה, שירי, אני אשמח ככה רגע, אני צריכה בטח להפסיק את השיתוף מסך רגע, נכון? כן, נחזור אליכם. טוב, אז את עם רמקול פתוח, אז כן, תראי שומעים אותי אלינו. טוב? כן, שומעים טוב. מהמם. אז ערב טוב, וכיף לי ממש להיות בזום הזה. אז אני אספר ממש מעט ככה בקצרה על עצמי ואיך אני הגעתי לכאן. אז קודם כל, לי קוראים שירי מיכאלוביץ' גרנות, אני אוטוטו בת 50. אני רואת חשבון וכלכלנית בהשכלתי, ובמשך עד לפני 4 שנים בעצם, כל חיי הבוגרים מגיל, אני חושבת 22 עד גיל 46, הייתי שכירה בתחום המלונאות, 16 שנים בתחום המלונאות, בתפקיד האחרון שלי הייתי מנכ"לית מלון, ובעצם נחשפתי להזדמנות העסקית הזאת בדיוק כמוכם, עליתי ממש לזום כזה, אני זוכרת גם את הזום שעליתי וככה ערב אחד אמרתי, זה היה גם מוצא שבת, אמרתי מה יש לי להפסיד, אני אעלה לשמוע, באמת עליתי לשמוע, ושמעתי עדויות של נשים, עלו שם 3 נשים, באותה נקודת זמן כל אחת הייתה במקום אחר על הגלובוס, וזה היה פשוט מדהים. פתאום ככה זה הבזיק לי ואמרתי, איך לא הכרתי את הדבר הזה עד אותו רגע. אני חייבת לומר שכל החיים שלי מאוד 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 חששתי מלהיות עצמאית. זה אחד הדברים שמאוד הפחידו אותי. כרואת חשבון תמיד אמרו לי בואי תפתחי משרד, תהיי עצמאית וכל זה, לא הייתי מוכנה. וברגע שגם נחשפתי לעסק הזה, אני אשתף אתכם שאחד הפחדים הכי גדולים שלי היה העניין הזה שחשבתי שזה הרבה התעסקות ברשתות חברתיות, ועד אותה נקודת זמן לא הייתי מעורבת בכלל ברשתות חברתיות, לא פייסבוק, לא אינסטגרם, שום דבר, שום דבר. שני הדברים האלה פשוט ממש ממש הפחידו אותי, אבל אמרתי, אני רוצה לנסות, כי הרעיון קסם לי מאוד, ובעצם שני הדברים שהכי ככה הדליקו אותי, היה אחד בהיבט הכלכלי, המינוף העסקי שיש פה, האפשרות להיות כאן, לעבוד מכל מקום, לעשות את העסק איך שמתאים לי בזמן שנוח לי, ויחד עם זה לשבור את המשוואה הזאת, שגם כמנכ"לית מלון וגם במשרות מאוד מאוד בכירות בסופו של דבר הייתי תחת המשוואה הזאת של זמן שווה כסף,
ואני צריכה לעבוד יותר שעות בשביל להרוויח יותר, אני צריכה שיאשרו לי העלאות שכר, אני צריכה שייתנו לי בונוסים, ובסופו של דבר אני משקיעה, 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 אבל אני נמצאת באיזושהי משוואה ובאיזושהי תקרת זכוכית שאי אפשר לפרוץ אותה. וכאן לגמרי אפשר לפרוץ את התקרה הזאת בגדול. הדבר השני שקסם לי זה כמובן האופציה הבינלאומית שאפשר לעשות את העסק הזה מכל מקום ומול כל מקום, תכף רבקה תפרט על זה, ומבחינתי זה היה חלום שמתגשם, אז הייתי צריכה אומץ וכמובן הרבה תמיכה גם מהבית, אבל החלטתי לעשות את זה, ואז עזבתי את התחום שעשיתי ושעבדתי בו, וזהו, ו4 שנים אני כאן. מעבר לזה שיש כאן באמת את כל היתרונות האלו, שעוד רבקה גם תפרט עליהם, עצם הקהילה כאן זה נכס מבחינתי שהוא נדיר, העבודה המשותפת והנתינה ותודעת השפע המדהימה שיש כאן, לעבוד עם צוות של נשים, מה שמעולם לא חשבתי שיקרה לי, וזהו, אני כאן 4 שנים עד היום, ואני מתכוונת להיות פה עוד הרבה שנים בעתיד, ואני מחזירה אלייך להמשיך לפרט את כל היתרונות הטובים שיש פה, ואני מזמינה כל אחת כאן לדבר עם מי שהזמינה אותה לזום ולשמוע עם כל החששות, עם כל הסקפטיות שיש בכם, תבואו, תנהלו שיחה, תשמעו קצת יותר פרטים, ואז תקבלו החלטות. מהממת, תודה רבה. באמת, פתאום נקטעת לי, אני מקווה שזה רק אצלי. אז באמת, אני תכף אעבור אלייך, אורית, את מוכנה? אבל באמת רציתי לתת לכם אני בתור עצמאית, רציתי לתת לכם גם את הדוגמה השנייה, לא יודעת מכאן שכיר, שבאמת זה אפשרי. שירי הגיעה מעולם השכירים שהייתה שם כמה שנים, לא יודעת, 10 שנים לפחות, ועזרה בעולם השכירה 24 שנים. מעבר מטורף. אז כן, באמת לגמרי. זה עובדה, זה הוכחה שכל אחד יכול לעשות את זה. ועכשיו נעבור ככה בקצרה, אורית, תתני לנו איזה דקה, שתיים מהשיתוף שלך. אורית הצטרפה, האמת, לא מזמן לעסק, אז ככה גם מהנקודת מבט שלה אני אשמח שתקשיבו. אוקיי, אז אני אורית, אני כבר 4 חודשים בעסק, ומה שמשך אותי בעסק הזה, אני דווקא באה כעצמאית, אני מטפלת הוליסטית, ו, וגם אצלי אומנם אין תקרת זכוכית, אבל יש איזושהי כמות של טיפולים שאת יכולה לעשות ביום, כאילו, ו, ולהרוויח מזה. זאת אומרת, ותמיד הרגשתי שזה לא מספיק, גם הטיפולים, ופה בעצם קיבלתי אפשרות להתעסק בתחום שהוא קרוב למה שאני עושה, אוקיי? זה תחום שמתעסק, שיש בו שליחות, לאורח חיים בריא, אז, ואני ממש כאילו התחברתי לרעיון הזה, לשליחות הזאת של ג'וס פלאס, שבעצם מביא אורח חיים בריא, בצורה שקל ליישם אותה, וקל להנגיש אותה לאנשים. חוץ מזה, עוד דבר שככה, מה שאני אוהבת בזה, זה שזה מאפשר לי לנהל את הזמן שלי. זאת אומרת, זה עסק שאני יכולה בכל זמן להיכנס לפלאפון, לעבוד, לעשות, אין פה מוגבלות של זמן, אין פה מוגבלות של שעות. יש פה קהילה מדהימה, נשים מדהימות, צוות מדהים שאני כאילו, פשוט כיף לעבוד איתם. זאת אומרת, בתור עצמאית, את הרבה פעמים עובדת לבד, אמנם מול מטופלים, אבל את לא עובדת בצוות, ויש פה משהו שהוא כל כך מרגש ומקסים, ואת מתפתחת ביחד, ואתם לומדות, ואחת לומדת מהשנייה, וכל אחת משתפת את התוכן שלה, ואת יכולה להשתמש בתוכן של כל אחת מהצוות, כאילו, בקבוצות שלך, וזה פשוט מהמם, זה באמת מדהים. מה שאני גם מאוד אוהבת בעסק הזה, שזה בעצם, כולנו רוצים לחיות באורח חיים בריא, כולנו רוצים כאילו להכניס את עצמנו לאורח חיים בריא, ופה אני בעצם עובדת במשהו שאני בכל מקרה רוצה להכניס לחיים שלי, בכל מקרה אני רוצה להתעמל ולאכול בריא, ולהתעסק בהתפתחות אישית, ואני
וזה כאילו על הדרך, אני בעצם עושה את זה, עובדת במשהו שאני מרוויחה ממנו ברמה האישית, אז זה הדבר שאני הכי אוהבת בעסק הזה. מהממת, תודה. אני יכולה לדבר עוד שעות, אבל לגמרי, תמשיכי. לגמרי. תודה לכן לשתיכן. אז אני אמשיך, שמעתם את הסיפור שלי, שמעתם את הסיפור שלהן, ואני אחזיר רגע את המצגת, ובאמת אני, רגע, בואו נחזיר אותה. זהו, אתם רואים את זה, שירי? רואים מסך מלא? יופי, טוב, אז רגע לפני שאני ממשיכה, באמת, אני רוצה רגע לדבר על מה שאמרת עכשיו. אני המון זמן הייתי שומעת, במיוחד כשהייתי אז, לפני שנתיים שסיפרתי לכם, שהייתי באמת שחוקה ועובדת המון שעות ולא מרוויחה מספיק, באמת, שמעתי המון פעמים את המנטרה הזאת, המשפט הזה של כסף לא שווה כלום אם אין לנו זמן. ותמיד אמרתי נכון, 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 אבל לא הבנתי את המשמעות. היום כשאני נמצאת בעסק הזה כבר שנתיים ומקבלת את כל הדברים האלה, שאמרתי מעבר לפן הכלכלי זה יותר האיכות חיים שאני מקבלת פה, אני מבינה את המשמעות, אני מבינה שלא שווה את זה שאני ארוויח 20-30 אלף שקל בחודש, אבל אני אגיע כל יום שבורה הביתה ב7-8 בערב, לא יהיה לי זמן לבריאות שלי, לזוגיות שלי, לילדים העתידיים שלי, לכל מה שאני רוצה לעשות בעצם לא יהיה לי זמן, כי אני כל הזמן עסוקה בעבודה, אני בעצם שוכחת מהמטרה. וזה רק איזשהו משהו שבאמת רציתי להוסיף על מה שאמרת. וזהו, ומפה באמת נמשיך, הסברתי קצת על החברה, הסברתי באמת שיש חברה מאוד מאוד יציבה, מאוד ותיקה, יש כאן את האפשרות להתפתח ליותר מ-37 מדינות, זו חברה שתמיד תמיד תהיה רלוונטית, היא עונה על שני צרכים מאוד מאוד בסיסיים, ועכשיו אני רוצה רגע ממש ב5 דקות, ואז אני באמת ארד לתכלס מה שנקרא, כי זה מאוד חשוב שתבינו את הבסיס. בעצם יש פה חברה שיש לה מעל ל47 מחקרים קליניים, יש לה מוצרים שאגב הם פותחו לנאסא באותה תקופה, ועם השנים בעצם נפתח לציבור הרחב, מוצרים שהם מאוד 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 איכותיים, כמו שאמרתי, עם המון מחקרים קליניים, עם תקני האיכות הכי גבוהים בעולם בתחום שלהם, שזה מטורף, יש להם את התקנים הכי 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 איכותיים ושווים, ובעצם אני אומרת את זה כדי שתבינו שאני לא הולכת להרחיב על המוצר, בסוף מי שרוצה כאן להבין יותר, בין אם זה על העסק, גם המוצר אחר כך ידבר עם מי שצירף אותו. אני באמת רוצה שתבינו את הגאונות שבפשטות שיש כאן. יש פה מוצר שזה בעצם הקפסולות של הפירות יער, פירות וירקות, שהפירות יער פה בהמשך, ואני אדבר עליהם בפעם אחת, שהרעיון שלהם זה בעצם יותר מ30 סוגים של פירות, ירקות ופירות יער, 12 סוגים של פירות, 10 סוגים של ירקות וכאלה, בתוך קפסולה שבעצם גודלו ללא ריסוס וללא הדברה, שזה ההבדל העיקרי בין מה שאנחנו קונים היום בסופר, ולא, זה לא מחליף פירות וירקות, זה בנוסף. כי בעצם אנחנו לא מקבלים באמת את כל הוויטמינים והמינרלים שהיינו רוצים מהפירות וירקות שיש היום, שפשוט גם נקטפו בוסר וגם מפוצצים בריסוסים. אני פעם אחרונה ששאלתי איזשהו חקלאי שאני מכירה כמה פעמים מרססים, אני פשוט הייתי בהלם מהכמות ריסוס שיש בפירות וירקות האלה שפשוט מזיקים לבריאות שלנו, לא באמת מספקים לנו את כל הוויטמינים והמינרלים שהיו אז לפני לא יודעת כמה עשרות שנים טובות, שבאמת הדברים היו יותר טבעיים, ובטח ובטח שפה בארץ שגם בעניין הכשרות אני יודעת שיש הרבה יותר ריסוסים, אבל זה ככה בפרט כדי שתבינו שבעצם פה יש לנו מוצר שהוא נקי מריסוס, שמכיל את כל המגוון הזה, אם תסתכלו ורק תקראו פה בצד, לא יודעת מי מכם אוכל את כל זה, או בטח שלא כל יום, ובמגוון הזה, בעצם זה מספק לנו את כל הנוגדי חמצון, הוויטמינים, המינרלים שיש בהם, בלי בעצם במרכאות אני אומרת, כן, הדברים הפחות טובים, הלא בריאים, שזה הסוכר והמים. שלכן גם רוב האנשים לא באמת אוכלים מספיק פירות או הרבה פירות, כי הם לא רוצים את הסוכר, לא רוצים להשמין, ופה אנחנו מפספסים גם על הדרך אגב, הרבה נוגדי חמצון והרבה ויטמינים מאוד מאוד חשובים, ופה בעצם אנחנו מקבלים אותם בלי הסוכר והמים, עם כל השפע, כמו שאתם יכולים לקרוא פה זה גם מתאים לסכרתיים, כי האינדקס הגליקמי של זה נמוך, למי שסכרתי יודע, אז זה ככה בגדול, הקפסולה היא מאוד מאוד טבעית, העטיפה עצמה עשויה מטפיוקה, ככה שגם ילדים צורכים את זה ומוצצים את זה בפה. ויש פה את שני המוצרים האלה, הפירות יער זה על אותו עיקרון כמו שהסברתי קודם, אני כן אגיד שפירות יער, בדגש על זה, זה לא משהו שרובנו הגדול
מכניס לתזונה שלנו, לתזונה היומיומית, ואנחנו מפספסים פה הרבה, כי יש להם סגולות מאוד מאוד חשובות, שהרבה פעמים גם אין בדברים אחרים. פירות יער הם האנטי דלקתי, אחד החזקים בטבע, ופה בעצם יש לנו את כל הריכוז הזה, שאני יכולה להעיד באופן אישי, שאני לא אוכלת שום דבר ממה שכתוב פה, ושלא נדבר בכלל על המחיר בסופר היום, שזה משכנתה לקנות את זה. אז באמת היתרון שאנחנו מקבלים פה את כל זה בשפע, בדקה אחת בבוקר שאנחנו בערב, לא משנה, מכניסים לגוף, אנחנו מקבלים את כל זה. והאומגה, שזה המוצר בעצם שהוא קצת שונה, זה 5 סוגי אומגה, 5 חומצות שומן שאנחנו לא יודע, הגוף לא יודע לייצר אותן בעצמם, ופה אנחנו מקבלים את כל המעטפת הזאת בקפסולה אחת. האומגה היא טבעונית, היא לא מדגים, למי שככה אתה לגבי הריח, אז באמת האומגה היא טבעונית, מאוד מאוד איכותית, ללא שום הנדסה גנטית, ללא חומרים סינתטיים. אגב, גם בקפסולות שדיברתי קודם, הפירות ירקות, אין בזה, זה החומרים, אין בזה חומרי שימור מלאכותיים, באמת באמת כמה שיותר טבעי, גם ללא גלוטן כמו שכתוב פה. אז זה הרעיון של הקפסולה. עכשיו, למה אנחנו צריכים את זה? אני אגיד בכמה משפטים. היום העולם שלנו מפוצץ ברעלים, מכל מקום, מאיפה שלא נסתכל, המים שאנחנו שותים, האוויר, הסיגריות, העישון הפסיבי, האקטיבי, האלכוהול, הריסוס והדברה, ההורמונים, 1001 דברים, הרשימת מכולת עוד ארוכה. אבל באמת כל הדברים האלה אצל כולנו מייצרים רעילות, רמת דלקתיות בגוף, שגורמת להמון התפתחות של בעיות שכבר די נרמלנו. בסדר? אם זה מתחיל מבעיות עיכול ונפיחות בבטן, עד לרמת מיגרנות או בעיות יותר חריקות, דלקות, שזה משהו שהמון אנשים סובלים ממנו היום, וגם מחלות כמובן יותר רציניות. והמוצר האחרון, ובזה אני ממשיכה, זה בעצם השייק קומפליט, שאגב, זו הסיבה שהצטרפתי לעסק העיקרית, לא הסיבה העיקרית, סליחה, אבל מה שנתן לי את הפוש, כי בסוף, בתור מאמנת כושר עוד יותר, היה לי חשוב מאוד להבין שיש פה מוצר איכותי. לא הייתי נכנסת, אם לא הייתי בטוחה שיש פה מוצר שבאמת בלב שלם אני יכולה להמליץ עליו, לקרובים שלי, למתאמנות שלי. וכשאני התחלתי איתו, קודם כל לא באתי לטפל באיזושהי בעיה, הייתי בריאה, צעירה, הכל היה בסדר, אבל הוא עשה לי פלאים למערכת העיכול, שזה בכלל לא משהו שייחסתי אליו כבעיה, אבל סבלתי גם מנפיחויות, מעצירויות, וזה באמת עזר לי מאוד, שיפר לי את הרמות אנרגיה, סוגר לי פינה של ארוחה בכל זמן, אני בנהיגה, אני יכולה להכין לי שייק תוך דקה, זה מוכן, יש לזה המון יתרונות, אתם מקבלים פה כל כך הרבה דברים, גם מעטפת של תוכנית ליווי, יש פה המון דברים שאפשר להגיד על השייק, אבל אתם יכולים גם לקרוא בעצמכם, שבאמת באמת אין בו חומרים סינתטיים, חומרי טעם וריח מלאכותיים, אז זה ככה בגדול על המוצרים, ומי שבאמת ירצה אחר כך פירוט יותר מלא יבקש ממי שצירף אותו. אז היה לי חשוב רגע לדבר על זה, להתעכב על זה, כי באמת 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 חשוב שתבינו שהעסק מתבסס בסוף על זה, ולא, המטרה היא לא להביא 100 לקוחות בחודש, אוקיי? המטרה היא יותר איכות מאשר כמות פה. אז בחזרה לעסק, אני הפסקתי רגע לדבר על המוצרים, אני אחזור באמת על היתרונות ועל הדרכים כאן לייצר הכנסה. אז קודם כל, התחלתי להגיד קודם, זה עסק שבאמת אין לנו שכירות, אנחנו לא צריכות לנסוע למשרד בבוקר, לשלם לעובדים, אין לנו בוס על הראש, אנחנו לא קונות מלאים, שזה משהו שהוא סופר סופר קריטי. אני שומעת מהמון אנשים או שנמצאים בכל מיני חברות אחרות שקונים מלאים, שמשקיעים כספים, פה אין לנו מלאי. עזבו שבכלל החברה לא לוקחת אחריות על איך אתם מחזיקים את זה בבית, היא לא מאפשרת בכלל לקנות לעצמך, לקנות את המוצר כדי למכור אותו, כי בעצם היא לא לוקחת אחריות איפה החזקתם אותו, באיזה איכות החזקתם אותו, אז אין פה את העניין של קניית מלאים, אנחנו לא מוצאים שקל מהכיס שלנו כדי לקנות את המוצרים. אנחנו מקבלים אתר אישי ודרכו אנחנו בעצם עושים את ההזמנות ללקוחות. אז החברה באמת דואגת לכל המסביב, לכל הבירוקרטיה שאני כעצמאית יודעת טוב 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 שזה באמת נכס. הייתי פשוט כעצמאית, אני לא מדברת על העסק הזה, הייתי עם כל הבירוקרטיה לבד, באמת כל הזמן עובדת לבד, כמו שאורית אמרה קודם, זה גם נורא נורא קשה, לפעמים אתה מרגיש סוג של בדידות כזאת, ופה בעצם יש לנו את כל המעטפת של הביחד, והחברה שדואגת לכל הפן הטכני, אם זה המשלוחים והמלאים והכספים והשירות לקוחות, ותזונאית קלינית שזמינה ללקוחות שלנו ולזכיינים שלנו, באמת את כל העניין הזה החברה מספקת. ומה אתם מקבלים?
בעצם יש פה, הדבר היחיד שאתם משקיעים בעסק, אני עוד רגע אדבר על מי יכול בעצם, איך אתם יכולים גם בנוסף, זה הדמי זיכיון, יש פה דמי זיכיון שנתיים של 396 שקלים, שנתיים, אוקיי? אתם משקיעים את זה פעם בשנה, ואתם מקבלים מעבר להזדמנות שאתם כבר יכולים לכסות את זה באותו יום, וכבר לייצר הכנסה הרבה יותר משמעותית, מעבר לזה אתם מקבלים פה באמת בפן הטכני גם את האתר האישי שלכם, שזה בעצם משרד וירטואלי, שאתם יכולים בעצם לראות את כל ההתנהלות העסקית שלכם, שזה חלום לכל עסק, במיוחד לכל עסק עצמאי, שהכל מסודר, הכל מול העיניים, אנחנו רואים את כל הרווחים שלנו, אם זה אתר אישי ללקוחות, בסדר? שאתם יכולים לשלוח למתעניינים. יש לנו פה מוצר חזק ומבוסס, כמו שאמרתי, יותר מ-47 מחקרים קליניים. אין לנו את זה בכל מקום היום, יש המון המון אנשים שמשווקים דברים שבכלל אין להם איזשהו ביסוס מסוים, ופה יש לנו על מה להתבסס, יש לנו חברה שעומדת מאחורינו והשקיעה המון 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 במחקרים, ואגב לא רק מחקרים שהחברה עשתה אלא גם מחקרי חוץ, אז באמת אנחנו יודעים שאנחנו, יש לנו פה מוצר מאוד מאוד איכותי בידיים, יש לנו את כל המעטפת, אם זה ליווי אישי דרך מי שצירף אתכם, ולא רק ליווי של חודש חודשיים אלא לאורך כל הדרך שתהיו פה, שזה בכלל משהו שמבחינתי נתן לי את כל הבוסט שאני צריכה ואת הביטחון להתחיל, כשלא היה לי שום ניסיון, לא במחירות ולא בכלום. אם זה הזומים וההדרכות שאנחנו מקבלים פה, אוקיי? זה לא רק מי שליווה אתכם, אתם מצטרפים לצוות של נשים וגברים, עצמאיות, שכירים, שעושים בדיוק כמוכם את העסק, עובדים יחד, אנחנו פעמיים בשבוע עולים לזומים של הצוות, יש שם המון התפתחות עסקית ואישית, ובאמת לומדים כל הזמן, כמובן מי שיכול, לא כולם עולים וחלקנו עובדים ועושים עוד משהו בנוסף, אבל יש לנו פה שפע של הדרכות, גם בזום גם בזומים וגם פרונטלי, אם זה מפגשים בחדר הדרכה שלנו בנתניה שמגיעים ומגיעות לשם, המון המון נשים מכל הרקעים, ואנחנו מעבירות סשנים סופר מעניינים, מנטורים ומנטוריות מצליחות בתחום שבעצם התחילו בדיוק כמונו, שתבינו שגם אתם יש לכולם מקום בטופ, גם הם התחילו בדיוק כמונו ולא לפני הרבה שנים, יש כאלה ש10, יש כאלה ש2, ומעבירים לנו סשנים מעניינים בטירוף, והם פשוט, אנחנו לומדים מאנשים שעשו כבר את הדרך, שנמצאים כבר בחופש כלכלי, שמרוויחים את הסכומים שאנחנו רוצים להרוויח, שחיים את החיים שאנחנו רוצים לחיות, וזה מבחינתי מתנה מאוד גדולה, כי כמו שאמרתי בתחילת הזום, שהייתי מוציאה המון המון כספים על קורסים ולמידות וכל מיני דברים אחרים, כדי לפתח את עצמי ואת העסק שלי, ופה פשוט אנחנו מקבלים את זה. החברה אומרת, אנחנו מביאים לכם את המוצר, יש לכם את כל המעטפת, את כל הלמידה, ואתם בעצם אחראים להכנסה של עצמכם. כמה תרוויחו? תלוי בכם. יש לנו פה את כל הכלים שאנחנו צריכים. גם רשום פה כלים פרקטיים, הכוונה היא, אני לא עכשיו ארד לרזולוציות, אבל כל התוכן שאתם צריכים, כל המעטפת שאתם צריכים מבחינה פרקטית, מעבר למשרד הווירטואלי. וכמובן ליווי אישי ממי שצירף אתכם לאורך כל הדרך. אז קצת לגבי הבונוסים ואיך זה עובד כאן על המודל העסקי שלנו. אז קודם כל יש לנו פה 3 ערוצי הכנסה עיקריים. הערוץ הכנסה הראשון בעצם זה דרך המוצרים, דרך עמלות ישירות שאנחנו מקבלים, ושוב אני אומרת, אנחנו לא משקיעים שקל על מלאים, אוקיי? אנחנו מתחילים מ10%, אחר כך זה עולה 19, 24, ושם בעצם זה עוצר, אנחנו מקבלים עמלות ישירות, והמטרה פה, שוב, היא לא להכניס 100 לקוחות, בסוף המטרה פה היא האיכות. הדרך השנייה, שהיא הדרך המשמעותית, בעצם לייצר כאן הכנסה, היא דרך הצוות שלנו. אנשים שמצטרפים כמוני, כמוכם, שעליתם לזום, גם אני הצטרפתי דרך שירי, ושירי הצטרפה דרך מישי, ובעצם ההבדל, קודם כל אני אגיד משהו שמדאיג המון אנשים ומרתיע המון אנשים, אנחנו לא מרוויחים פה על צירוף אנשים, אוקיי? אני יכולה לצרף 100 אנשים לצוות שלי, זה לא יעזור לי בשום דבר. אני יכולה לצרף 3 אנשים לצוות שלי שהם יעבדו ויהיו איכותיים ויתחייבו באמת לעצמם קודם כל, כן? אבל לתהליך פה זה מספיק. אני יכולה לייצר פה נכס, הכנסה שהיא פסיבית, אני לא צריכה 100 אנשים. בסוף אני לא מרוויחה שקל על ההצטרפות, רק כשאני משקיעה את הזמן בהם, מדריכה אותם, מלווה אותם, מעבירה להם פה את הסיסטם, אז בעצם גם החברה מתגמלת אותי ואנחנו מתחילים לגדול ביחד.
וזה משהו שאני רוצה לפני שאני יורדת לרזולוציות של איך מרוויחים, להסביר, כי באמת המון המון אנשים חושבים שזה בא על חשבון אחד על חשבון השני, ושיש את המרפקים האלה שמי שפה שכיר יודע טוב מאוד שבכל עסק שכיר יש את זה, גם עם הפרגון, אבל מאחורי הגב באיזשהו מקום אתה גם רוצה להתקדם, אתה גם רוצה את הקידום, אתה גם רוצה את הבונוס, ולא לכולם יש מקום למעלה, ופה יש לכולם מקום, כל אחד יכול להתקדם, זאת אומרת, אם נכנסתם דרך מישהו גם שנה אחריו, אתם יכולים אחרי חודש, חודשיים לעקוף אותו בסיבוב. זאת אומרת, כמובן שכל אחד והקצב שלו והדרך שהוא עושה את זה, אבל הכוונה היא שאין פה פקטור של ניסיון או זמן או עניין של אחד מעל השני. אתם יכולים להצטרף עכשיו, ובעוד חודשיים בעצם לעקוף את מי שצירף אתכם. ואני אגיד לכם יותר מזה, מבחינתי, אם מישהו נכנס דרכי ועובר אותי, זה השמחה הכי גדולה שיכולה להיות, כי בי קודם כל זה לא פוגע. מבחינתי הצמיחה שלו זה הצמיחה שלי. כל אחד פה מרוויח לפי נפח הארגון שלו, שזה הדבר הכי חשוב שתבינו. זה לא משנה אם אני צירפתי אתכם, זה לא שאני מרוויחה על חשבונכם. אוקיי? ככל שאתם תגדלו, אתם תרוויחו לפי הנפח ארגון שלכם. אז בעצם מה זה אומר לצרף אנשים לצוות? אז כמו שאמרתי, מצטרפים, אנחנו מעבירים להם את הסיסטם, יש לנו פה סיסטם עבודה מאוד מאוד פשוט. כשאני אומרת פשוט, כמו שאמרתי, יש לנו את כל הכלים, גם הפרקטיים, יש לנו את כל התכנים, יש לכם את הליווי, יש סיסטם שהוא לאופליין, יש סיסטם שהוא לאונליין, כמו ששירי אמרה, היא לא הייתה עובדת עם רשתות בעבר, גם אני לא הייתי פעילה מי יודע מה, וזה משהו שהיה די קשה לי איתו, אז ככה שיש לנו פה את האפשרות גם לעבוד רק באופליין. יכולה לתת לכם דוגמה על הקהילה הדתית שלא עובדת בכלל עם רשתות, שיש לנו פה גם בצוות, הנה גם אורית דיברה, ויש כאלה שעובדות עם רשתות, ויש כאלה שבכלל לא עובדות עם רשתות, ועדיין עושות את העסק. אז ככה שתבינו שזה אפשרי, אפשרי להתחיל גם רק מאופליין. ובעצם ברגע שאתם מגדילים את הצוות שלכם, תחשבו על זה כמו סוג של עץ עם ענפים, שמתרחב ומתרחב, ובעצם יש לכם עוד אנשי צוות שגם הם מתחילים לייצר הכנסה ולגדול ולהצליח, וככה אתם בונים בעסק יציב, עץ שמניב בעצם פירות. אז זה ככה איזושהי הדמיה כדי שתבינו על מה אני מדברת, שאתם יכולים לא רק לייצר פה הכנסה נוספת, אפשר לייצר פה הכנסה נוספת, אפשר לייצר פה הכנסה עיקרית, ואפשר גם לייצר פה הכנסה שהיא פסיבית לאורך זמן. כי כמו שנתתי את הדוגמה, שיש לי בנות בצוות שאחת היא באוסטרליה ואחת היא באירופה, העסק שלי ממשיך לעבוד וגם העסק שלהן. אז זה בעצם היתרון. כמובן שיש עוד רזולוציות של עמלות שאנחנו מתחילים להרוויח ככל שאנחנו בעצם גודלים, אבל זה בעצם הדרך העיקרית לייצר כאן הכנסה. והדרך השלישית, זה דרך הבונוסים שלנו, שזה אחד הדברים השווים שיש פה, באמת התגמול על העבודה שאנחנו עושות כאן. אז אני לא אכנס לזה ולא עכשיו, לא רוצה לסבך אתכם, אבל בצד שמאל יש לכם פה כל מיני אותיות, P+, SP, זה הדרגות, 11 דרגות שיש לנו בעסק, על כל דרגה כזו, כמו שאתם רואים, יש בונוס. בונוסים שווים ביותר, ובעצם הבונוסים כמובן נועדו לתמרץ אותנו, ככל שאנחנו סוגרים, אנחנו סוגרים דרגה ראשונה, גם מקבלים בונוס וגם עולים באחוזי עמלה, אוקיי? אז זה ככה בגדול לגבי הבונוסים, אתם יכולים לראות כאן בונוסים ממשיכים עד ל-200,000 שקל, שזה ממש אפשרי אגב, יש לנו בנות בארגון, בצוות, שנמצאות כבר בדרגות יותר גבוהות ומרוויחות את הבונוסים האלה, אז זה לא איזשהו משהו שהוא בשמיים. רק רגע, טוב, קפצה לי פה התראה. אוקיי. אז באמת מה מייחד את העסק שלנו? אז קודם כל אני אגיד, וזה הכי חשוב, זה הבסיס של העסק, המוצר. המוצר, לא יודעת אם ככה מי יצא לו להתעמק, אין עוד מוצר כזה, אין עוד מוצר משהו שהוא אותו דבר בעולם. במיוחד הקפסולה, זה מוצר שהוא ייחודי של ג'וס פלאס, ובעצם מוצר שיש לו, הוא גם מבוסס ונחקר, כמו שאמרתי, מעל 47 מחקרים קליניים, והוא גם שונה מכל מה שיש לנו היום בשוק. אני לא באה לפרט עכשיו על תוספי תזונה, אבל אני כן אגיד שההבדל העיקרי זה שהמוצר שלנו הוא מזון מלא משלים, שזה ההבדל העיקרי, מי שמכיר בארצות הברית קוראים לזה הול פוד, ובעצם תוסף תזונה
הוא משהו שהוא מבודד, בעצם ויטמין שהוא סינתטי, למשל ויטמין E, A, לא משנה מה, או מינרל, מגנזיום, שהחדירו אותו בצורה מבודדת ספציפית את אותו ויטמין לתוך קפסולה. במוצר שלנו, ואגב, זה שמחדירים אותו בצורה מבודדת, סביר להניח שהוא לא יספג טוב בגוף, כי רוב הוויטמינים צריכים או ברזל או משהו אחר כדי להיספג כמו שצריך. ומעבר לזה שהם מכילים המון המון חומרים מזיקים וסינתטיים, הם בעצם, יש תועלת ויש גם בעצם נזק שהם גורמים. אני לא אגיד שזה לא טוב, כי בסוף יש אנשים במצב בריאותי שבאמת באמת חייבים את זה, אבל היתרון שפה אתם מקבלים את כל המעטפת הזאת, את כל השפע הזה, בקפסולה אחת שהיא טבעית, זה רכז של הפרי, ממש רכז של 30 סוגים. אז זה ההבדל העיקרי, והיה לי באמת חשוב להתעכב על זה. לגבי העסק, באמת המון המון חברות, לא כולן, אבל המון המון חברות, אנחנו צריכים להשקיע סכום כסף התחלתי יחסית גדול, אוקיי, לקנות מלאים, או להשקיע בעצם איזשהו סיכון. פה אין לנו סיכון, מעבר ל-396 שקל לשנה, אין לנו איזשהו סיכון. כמובן שאתם יכולים לרכוש את המוצרים לעצמכם, ואגב החברה לא מכריחה כזכיין לקנות את המוצר לעצמנו, אבל זה מאוד מאוד מומלץ. אני באופן אישי בצוות שלי, זה אחד התנאים, כי מבחינתי, כמו שאמרתי קודם, היה לי חשוב מאוד להאמין במוצר ולשתף מכל הלב. ובסוף זה לא עובר מסך, אם אנחנו לא משתמשים בעצמנו ולא מאמינים במוצר, זה לא יעבוד. אז באמת העניין הזה של ההשקעה שהיא סופר סמלית פה, לעומת כל מה שאתם מקבלים, גם בפן הכלכלי שכמו שאמרתי, אתם מצטרפים היום, כבר היום אתם יכולים לכסות את ההוצאה שלכם, כן, את ההשקעה, סליחה, כבר בהזמנה 1-2. חברה שיש בה באמת מוצר שהוא נחקר ברמות, שזה משהו שאין לכל חברה היום. אנחנו יכולים באמת להתבסס על משהו שבוצעו עליו מעל 47 מחקרים קליניים. המודל העסקי פה הוא מאוד מאוד מתגמל, התוכנית הגמולים שלנו מאוד מאוד מתגמלת. בסוף אני אוהבת לסכם את זה בעבדת, הרווחת, לא עבדת, לא הפסדת שום דבר. גם אין לכם איזושהי התחייבות מטורפת כאן. אתם נכנסים לעסק, משקיעים את הדמי זיכיון שנתיים, יש לכם גם 30 ימי אחריות על הדמי זיכיון האלה, גם על המוצרים אגב, אבל גם במידה ועבר חודש והחלטתם מכל סיבה שלא מתאים לכם, אין לכם שום התחייבות. אז באמת זה עסק שהוא מאוד מאוד נוח, אתם יכולים להצטרף, לנסות, עסק שהוא יציב, כמו שאמרתי גם מאוד מתגמל, אם זה הבונוסים והתוכנית הגמולים פה, אפשר לבחור עם מי לעבוד, כמו ששירי אמרה, צוות של נשים, שזה משהו שהיא לא חשבה עליו, אז אני יכולה להגיד שבצוות יש גם גברים, יש נשים, יש שכירות, יש עצמאיות, זה נשים שאני סביר להניח שלא הייתי מכירה אותן בשום דרך אחרת, ואנחנו עובדות יחד, נפגשות, פרונטלי, בזומים, נעזרות אחת בשנייה, באמת זה כיף שאנחנו יכולות בעצם לעבוד מכל מקום ביחד, נוסעות לכנסים ביחד, ובאמת, כמו שהתחלתי להגיד קודם, אפשר להרוויח כבר מהרגע הראשון. כבר מהרגע הראשון אתם משלמים את הדמי זיכיון, נכנסים לצוות וכבר מתחילים להרוויח. אז באמת אין יותר מדי מה לפרט, אני חושבת שבסוף זה עניין של לנסות, תנו לעצמכם את הצ'אנס הזה. בסוף כל מי שעלה פה כבר נתן לעצמו צ'אנס לשמוע על ההזדמנות הזו, וזה כבר צעד, אז אני באמת ממליצה לכם אחר כך לדבר עם מי שצירף אתכם, ולהבין לעומק איך זה יכול להתאים לכם, גם אם זה עכשיו, יש לכם כל מיני התלבטויות, דברו איתם. אז אני אסיים קצת בעניין הזה של למי זה מתאים בעצם. אז קודם כל באמת למי שרוצה לעשות שינוי בחיים שלו, גם בפן הכלכלי, גם בפן הבריאותי, מי שלא רוצה להיות תלוי, לא בבוס, לא בחופשת מחלה, לא בקורונה ולא בשום דבר, אלא באמת להיות תלוי בעצמו, מה שנקרא עסק שלא תלוי בדבר. עסק שמאפשר לכם לעבוד מחול, או מי שמתכנן לעשות רילוקיישן, או לא משנה, מאפשר לכם לעבוד מכל מקום. ולמי שרוצה כמובן לקחת אחריות על הכלכלה של עצמו, כי כמו שהתחלתי להגיד בתחילת הזום, במדינה שלנו זה מאוד קשה, ואנחנו חייבים לדאוג למקור הכנסה נוסף. וכמובן למי שרוצה להיות עצמאי, או למי שפשוט רוצה לייצר הכנסה נוספת, ואין לו את ההדרכה, שבאמת לא רוצה להיות לבד, לא רוצה להיות לבד עם כל הבירוקרטיה וכל הבעיות, אז פה זה המקום, אתם מקבלים את כל המעטפת, את כל הליווי, וכמובן זה עסק שבאים להגשים פה חלומות, אני יכולה להגיד שרק יש לי כל הזמן החלומות שלי מתחדשים וגודלים,
רק בשנתיים האלה כל כך הגשמתי כל כך הרבה דברים. וזהו, באמת, אתם יכולים לראות כאן קצת טעימה מאחד המפגשים שלנו למטה. יש שם, ואני לא יודעת אם יש פה גברים, אבל אל תרגישו לא נעים, יש גם גברים בעסק הזה. אבל באמת, כמו שאתם רואים, יש פה בנות, נשים מכל הרקעים ומכל הגילאים. ופה למעלה זה מהכנס שהיה לנו במדריד, שהגענו יותר מ-200 אנשים מישראל, שזה היה מרגש בטירוף בזמן המלחמה, שזה היה בכלל משהו צמרמורות עם הדגלי ישראל והכל. זהו, זה ככה מה שאני רוצה להגיד לכם, פשוט בואו, תצטרפו, תנו לעצמכם צ'אנס לעשות שינוי רק לטובה באמת, ותפנו למי שצירף, למי שהזמין אתכם לזום הזה, ותשאלו אותו איך גם לכם זה יכול להתאים. זהו, זו הייתי אני, מקווה שנהנתם, אה, וזהו, שיהיה לילה טוב לכולם. לילה טוב, תודה תודה רבה. ממוש. תודה. לילה טוב, תודה. לילה טוב.